שלום, ערב טוב, ברוכים הבאים לארנה פייס בירושלים. עונת יורו-קאפ חדשה יוצאת לדרך, הפועל ירושלים. מערכת את בודדשנוס ודייסון. נכנס, נקודות ראשונות של דייסון באירופה. פרפרוגלו, לשלוש! בנוביץ' מול ליאור אליהו, מנצל את זה לזריקה די חופשית לשלוש וקולע. איבנוביץ' שוב עולה לשלשה, הפעם הוא לא קולע וכדור חוזר טוב בידיים של אליהו שמריץ את המתפרצת. איזה כדור לדי! סטוקטון אליהו! ליאור זה אחד הספקנים היחידים שיכול לקחת ריבאונד ולצאת עם הכדור. ג'רלס מסתובב ומסיים את זה! קרטיס ג'רלס, לא ראיתי פרצוף במהלך הזה. שורו הולכים פנימה אל ניקוליץ', נשמר בידי אליהו. גורדיץ', נכנס, יתרון שוב של בודדשנוס. נותן את זה ימינה ללנדרי, גיבסון עכשיו. הם נכנסים לצבע כל כך בקלות. פה אנחנו כבר בעשר שניות עוד לא עשינו שום דבר. אומיץ' צריך לסיים את זה, מסיים! יפה, יפה. שתי נקודות חשובות לאומיץ', שמונה נקודות הערב. תראה את המהירות, תראה את המהירות. גיבסון, מעניש, מעניש! יתרון 16 לבודדשנוס. ירושלים צריכה לרוץ עכשיו, הנה זה אצל דייסון. דייסון עם הטייה, סל ועבירה! דור אצל אליהו, הולך פנימה. ההפרש יורד מ-6 נקודות בלבד. יופי של כדור של אליהו, דייסון עכשיו עולה לשלשה, מחזיר, מחזיר! זה היה צריך לבוא קודם. דייסון, יוגב, חופשי! אליהו על הריבה, וההפרש יורד ל-3 נקודות בלבד. גיבסון וכדור אדיר של אליהו. אליהו, איש המאני טיים של ירושלים, שוויון, 75. יש כאן עכשיו מיסמץ', הכדור בידיים של איבנוביץ', לנדרי רוצה את זה על אוחיון. איבנוביץ'! לא אמיתי. החטא ועונשו. די, עכשיו צריך את ה... התקפה, את הנקודות, אין עליו עבירה, כדור אחרון, כדור של ג'רלס, עולה לשלשה משוגעת שנכנסת, וזה מה ש... הנה זה מגיע לג'רלס, על השלוש, קולו, לא קולע, זה בחוץ, וירושלים בדרך להפסיד כאן את המשחק, לרדת ל-0-2, תראה את השמחה בספסל של בודדשנוס, והמשחק הזה... מסתיים לו. הפועל ירושלים עם הפסד שני ברציפות ביורו-קאפ. 81-86 לבודדשנוס.